שבת הגדול. יש פה כמה וכמה טעמים נאמרו, עיין בפסח בציון, שם אהובה. אבל ההפטרה, נוהגים כל ישראל להפטיר את ההפטרה האחרונה, זו הנבואה האחרונה שנאמרה, של הנביא מלאכי. הוא היה אחרון הנביאים. הוא היה גם בבית שני. הוא היה בחורבן בית ראשון, היה בבבל, אחר כך עלה לארץ ישראל, ונפטר פה בארץ ישראל. והוא אמר את הנבואה האחרונה, זה פרק ג' במלאכי, וסיים, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. הגמרא שאלה, למה חסר וב וכתוב אליהו? ולבית שיעקב אבינו לקח וב מאליהו, שם אותו אצלו. אחרי אנחנו קוראים, וזר חרתי את בריתי יעקב, יעקב עם וב. זה סימן של הגאולה, כדי שהוא יבוא בזמן ויבשר את הגאולה. זה הסדר של ההפטרה, של קריאת ההפטרה. אז אכן אדם משים לב, קרא את ההפטרה כמו שצריך. מתחיל הר ועל אדוני, מנהק יהודה וירושלים, כימי עולם ושנים קדמוניות. מה רצה הנביא לומר, שאמר את הנבואה הזאת, שעבד השם, כימי העולם, אמרה דרשה, כימי העולם כמו בזמן האבות. שנים קדמוניות, כמו אדם הראשון, קודם שחטא, היה בגן עדן מקדם. הרי הגמרא דרשה, יש שבעה דברים שנבראו קודם שנברא העולם. אחד מהם, גן עדן. שנאמר, ויעש מקדם מגן עדן, ויעש שם את האדם. אז מה התכוון? אלא, אז ביארו לפי מה שכתוב בתהילים. אשרי אתם ממדרך האורחים בתורת אדוני, אשרי נוצרי עדותיו בחולה ודרשו, אף לא פעלו עמלה, בדרכיו הלכו. אתה ציווית פיקודיך, שמור להיות. זאת אומרת כך אמר דוד. אמר, בנו של עולם, אתה בא במשפט איתנו, בפרט עם עצמו, לא אמר, תבוא במשפט את עבדיך. כי לא יצדק לפניך כל חי. אני נולדתי, אומר דוד, אחרי מתן תורה. אבל האבות הקדושים, הם לא קיבלו את התורה, לפני מתן תורה היו. והם שמרו את כל המצוות. יש כמה דיונים בפוסקים לגבי ערב פסח. עם אברהם אבינו, שרף חמץ, כן, ואכל מצות. כתוב, מצות אפיו היוכלו. וכן, אם עשה יובל תבשילים עשה, ועוד כמה הלכות יש בפוסקים, אפילו האחרונים דנו באברהם אבינו, אם עשה את כל המצוות, עשה את הכל, לא היה מצווה, אפילו דרבנן שלא קיים אותה. והוא ידע הכל, שהוא הגמרא אומרת, מסכת העבודה זרה של אברהם אבינו, היה לה 700 פרקים. דנו יש 7 פרקים ואנחנו לא זוכרים אותם. תאר לך כמה היה אברהם, והכל בעל פה, כי לא היה בכתב. אז אומר דוד, אשר אתם ממדרך, זה אבות הקדושים, ההולכים בתורת אדוני, שהם כל הזמן הלכו במצוות השם וקיימו אותם. אף לא פעלו עבלה, לא עשו שום עוון, בדרכיו הלכו. אבל, אומר דוד, אני כעת בבעיה, תרציבית הפיקודיך, אנחנו באנו אחרי מתן תורה. אז, אם אדם עושה עוון, נשבע בהר סיני, ביום הדין קוראים לו, אומרים לו, בואי נא, ביום זה וזה עשית כך, יום זה וזה עשית כך. מה אני אעשה? אומר דוד, איך אנחנו נגמור? אצל האבות לא הייתה את הבעיה, למה? גם אם היית קורא להם, גם אם חלילה חלילה, עשו איזה דבר שלא כהוגן, אתה לא בא עליהם בטענות. למה? כי הם היו מתנדבים. כי האבות לא קיבלו את התורה עדיין.
אז הם עשו הכל בהתנדבות. עכשיו, אם מתנדב עושה איזה משהו, אני יודע, יש הרשב"א כותב, שביום, בימים נוראים, יש מצווה, לקחת חזן, ששני חזנים. אחד אומר, אני לא רוצה כסף, אני עובד בהתנדבות. השני אומר, אני מקבל משכורת, אני אקח את זה עם המשכורת. למה? הוא אומר מפני שזה שעושה העבודה בהתנדבות, הוא יבוא מתי שירצה, יקרא מתי, מה שהוא רוצה, ויש דברים, הוא יגיד, מה אתה רוצה ממני? אני מתנדב. אני לא חייב לך כלום. אבל זה שמקבל ממני משכורת, הוא חייב לעשות את העבודה, אני עושה איתו תנאים מלאים, מה הוא צריך לקיים. אז אם כן, אדם שנצטבע, הוא חייב. אדם שלא נצטבע, אני לא יכול לבוא אליו בטענות. זה שאמר דוד המלך. עכשיו בא נביא מלאכי, שהוא האחרון הנביאים. הוא יודע שכעת גלות. בטח הוא ידע גם מתי יבוא משיח, הכל ידע. צורה שגלות התארכה. אנחנו כבר פסח תשעים בבית. יש לפעמים ככה פעמונים מצלצלים, כל מיני. איך אמר? אמרתי לאחד היום, שאל אותי מה הרב אומר? אמרתי לו, קדוש ברוך הוא גובה היטב היטב ממי שנלחם איתו, בפרט עם התורה שנקראת ימין. כתוב בפסוק, ימין אדוני רוממה, ימין אדוני עושה חי. אז ימין השם זה התורה. שנאמר, איפה ראינו שימין זה התורה? מימיני יש דת למה. לא, לא. מימינו יש דת למה. מה כתוב לפני זה אבל? לא הציבה לנו קושר? לא. נו. תתחיל לזאת הברכה ותגיד. וזאת הברכה שברך משה איש האלוהים את מדי ישראל לפני מותו. ויאמר אדוני מסיני בא, וזרח מסיני לעמו, ופיע מהר פרן, ואתה מרבבות קודש. מימינו יש דת לעמו. אז התורה ניתנה בימין. ובמדרש כתוב שלפני שנתן את התורה, הייתה חקוקה על זרועו הימנית של הקדוש ברוך הוא. הוא לא יודע מה יש שם זרוע, זרוע ימין. מאש. אז הייתה חקוקה. אז התורה נקראת ימין. סמרתי לו שימין השם רוממה, כשיש ימין שהוא מזויף והוא נגד התורה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול. הוא נתן להם אפילו שנה. מיד היכה בהם וגבה מהם מעידית שבעידית. הרי יש לנו במשנה, מאיפה גובים? בעל חוב מאיפה גובה? אישה שבאה לגבות הכתובה מאיפה, הנזקין שמיד להם בעידית. אז גם כאן נזקין, באו ועשו נזקין בתורה ונזקין ביהדות, אז הקדוש ברוך הוא יודע איך לגבות מהם. זה עבודה שלו, לא עבודה שלנו. איי, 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 לזמר עריצים ולחריט את כל הקוצים הסובבים את השושנה העליונה. כך כתב הרשש עליו השם. השכינה נקראת שושנה העליונה, ואלה, כמו שושנה שמסביבה יש קוצים, אלה הקוצים שבאו, והם רוצים לטרוף את השושנה. חכה. כמה הם רשעים. כשתוגע עליהם, תראה פתאום כל ה... ג'מעה שמה, סותמים את הפה. לא מדברים, לא מצייצים, אה? באו. יש כמה מפלגות, 8 מפלגות, 30 בשקל. בסדר. היום, יבוא היום, כאן בלשי אומר. בקיצור, בא הנביא ואומר, אני מבקש, הקדוש ברוך הוא, תתפללו. שיערם לו מה שאנחנו עושים. אנחנו הולכים לבית הכנסת, מתפללים, לומדים תורה. שיערם לו כימי העולם, כמו בזמן שאדם הראשון קיים מצוות, אפילו שלא יצטבע. וכשנים קדמוניות, כמו האבות הקדושים, שעשו את רצונו
בלבב שלם ולא בא להם בטענות. ואהב עד אדוני מנחת יהודה וירושלים כמי העולם וכשנים קדמריות. אחר כך אמר לה, הייתי עד ממהר במחשפים, במנאפים. מה הוא רוצה פה? מה, איך שהתחיל, התחיל כבר להתקיף אותם. קרבתי עליכם למשפט, כי הנביא ידע שאנחנו נהיה בדור האחרון, ויהיה תקופה שכבר הזקנים הלכו לעולמם, ואין מי שהוכיח. אז כל אחד קופץ, כל אחד נהיה פתאום איזה גאון, וכל אחד נביא. יש לנו מלא כאלה רשעים שמוצצים את הדם של האנשים ועושים כל מיני, ואחד מתנבא, אחד מחשף, אחד MRI, אחד אני יודע מה וכולי. סמר, והייתי עד ממהר במחשפים ובמנאפים ובנשבעים לשקר, בושקי שכר שכיר, אלמנה ויתום, וממגר לא יראתי, אמר אדוני צבאות. כי אני אדוני לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. זאת אומרת, הוא אומר לנו, אני השם לא שניתי, רבותינו אמרו, לא שיניתי. הוא לא שינה שום דרך, דרכים שלו. וגם אנחנו, שנשארנו יהודים, שתדלים לעשות את רצון הבורא. ואז הוא מתחיל, הנביא, להגיד כל מיני דברי מוסר שאנחנו נזהר. מה אומר אחר כך? ושבתם וראיתם בין עובד אלוקים לבין לא עבדו. מה אמרה הגמרא, מה נקרא עובד אלוקים, מה נקרא לא עבדו? מאה ואחת. אתה בקול, אני לא שומע. קח את המיקרופון, נו. אינו דומה, אלוקים מאה למאה ואחת. מה, עוד פעם, אני לא שמעתי. בוא, תקרא, תן לו את זה, נו. תן לו את זה. אינו דומה, הוא אומר, מאה למאה ואחת. אינו דומה. אינו דומה, הבנת אותי. השונה פרקול 100 ל-101. מה הפירוש? תסביר. תסביר. שאדם לומד 100 פעמים. מה זה לומד 100 פעמים? חוזר על התורה. חוזר. נו. חוזר על התורה 100 פעמים. זה לא כמו שהוא לומד את זה 101, שזה מונח בכיסו. יפה. יפה. אז אני אשלים את דבריך. העובד 101 פעמים חזרה ללימוד נקרא עובד אלוקים. ואילו זה שלמד עד 100 נקרא לא עבדו. זאת אומרת, כמה שאדם יש לו יותר לתרוח, אין סוף. יש אחד בא לבית הכנסת, הוא צריך לעלות אחר כך 98 מדרגות. השני אומר, אני לא צריך, אני עולה רק 50 מדרגות. והשלישי עולה רק, לא צריך אפילו מדרגה אחת. נכנס ישר מהמדרכה, ישר הביתה. מי יש לו הכי שכר? זה שעולה כל 101 מדרגות עד שמגיע לבית הכנסת. אז זה אדם ידע, שכר פסיעות, יש לו על כל פסיעה ופסיעה, יש לו מצווה. איפה למדנו? אמרה אומרת, היה רבי יוחנן, בזמנו, בבבל, הייתה אישה אחת אלמנה, והוא ראה אותה שהייתה באה לבית הכנסת להתפלל. שאל אותה גבר, יום אחד יצא מבית הכנסת, אמר לגבר, מה זה, אני כל פעם רואה אותך, באה לבית הכנסת. ואני יודע, את גרה בשכונה מרוחקת, יש 24 בתי כנסיות בדרך, ואת באה עד לפה? אמרה לו, תגיד לי, אתה למדת תורה? מה הבעיה? אמר לו, וחזרת על הלימוד תורה? אמר לה, כן, חזרתי על הלימוד. אמרה לו, לא לימדו אותך שיש מצווה של, בוא, יש מצווה של
שכר פציעות. לכן אני מדלקת על 24 בתי כנסת ובא לפה כדי לשמוע ממך תורה. אז ממנה רבי יוחנן אמר, למדנו ששכר פציעות. אותו הדבר בחזרת הלימוד, זה מה שהנביא מלאכי אומר. בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. כמה זה אדם צריך לעבוד ועשו אחר כך מאמר, זכרו תורת משה עבדי, האות השביעית היא גדולה, מה רצה לומר? בזכות שבת קודש אנחנו נגאל. לכן זו שבת שלפני פסח, אנחנו מזכירים אותה. ולמה, מה יש בשבת שלפני פסח שאנחנו עושים ככה כל כך עניינים? אלא כיוון שהצדוקים שהיו כופרים בתורה, צריך להגיד להם לאנשים, לפעמים יש אנשים שמקצרים את הדרך דרך בית הכנסת. אסור לא לעשות קפנדריה. ואם אדם מוכרח לקחת איזה משהו מבית הכנסת, ייכנס, יגיד שלוש פסוקים. אדוני צבאות עמנו, זגב לנו עליה עקב סלע. אדוני צבאות שאדם מותח בך, אדוני ירושיע מלך הענר ויום קוראינו. הוא אפילו איזה פסוק, אשר יש בבתיך עוד יוכל סלע, חזור עליו שלוש פעמים. שלא יהיה כניסה לחס השלום לצורך אחר. צריך לזהר. זה נקרא קפנדריה. אכן, אדם השתתת תמיד, את הכנסת ייכנס אדם ומורה בפחד. אז מה למדנו עכשיו? שבת הגדול. שבזכות השבת, אז מה היה? הצדוקים היו כופרים, מה היו אומרים? מחורת הפסח כתוב, סרטים לכם ממחורת השבת, שבע שבתות תלמות יינה. הם אין להם גמרא, אין להם משנה, כופרים, קראים. מה היו אומרים? מחרת השבת, אחרי שבת. אז רק מאחרי שבת הם סופרים שבע שבועות. ואילו חכמי ישראל לימדו אותנו שממחרת השבת פירושו יום פסח, שהוא שבתון, אסור לנו לעבוד בו. אסור לקצור, אסור לזרוע, וכן הלאה. אז מחרת השבת זה פסח. אז כדי להודיע שעכשיו שבת, והשבוע יהיה פסח, השנה יוצא פסח גם בשבת, בסדר, זה תאומים. יוצא גם שבת, גם פסח. דווקא מינה להיזהר בקידוש בליל פסח, צריך הרבה הלכות יש, צריך ללמוד אותן. גם בתפילה, גם בקידוש, להזכיר את יום השבת הזה ואת יום חג המצות הזה, את יום תום יקר קודש הזה. ואם לא הזכיר, לא שבת, או הזכיר שבת שלא הזכיר אותו, או הזכיר אותו ולא הזכיר שבת, לא יצא את החובה. וכן בחתימה, ברוך אתה השם, מקדש השבת בישראל והזמנים. צריך לומר, גם השבת, גם... ואם לא, צריך לעזור להתפלל. אותו הדבר בקידוש, צריך עוד להיזהר. מקדש, ולומר, מקדש השבת בישראל והזמנים. סדר הקידוש וליל הסדר, אין לנו שינוי השנה. אין בעיה של הבדלה. יש שזה יוצא בליל שבת, אנחנו אומרים שלום עליכם, כפצרה. זה אשת חיים, ומיד לוקח את הכוס, כל אחד ימצא במקומו, אחד מוזג לשני, לא ימזוג הוא לעצמו, אלא בדרך חירות. אתה תמזוג לשני, והוא ימזוג לך. וככה הסתדרנו, וגם כדאי, לפי הקבלה, לשים מעט מים בכל כוס יין, ולא בכי, לא טוב לשתות יותר מדי יין, הרבה, אבל ייקח ינות שהן ינות אמיתיים, לא המזויפים למיניהם. תירוש בסדר, תירוש? גם מיץ ענבים, יש כאלה שאני לא יודע אם יש בהם, שזה. אז יזהר לקחת רק אותם שהם אמיתיים, כמו של קרמל או רמת הגולן וכדומה, יוציא קצת יותר כסף, השם ישלח פי כמה. איך כתב רבנו חיים פלאצ'י? מועד מם וו עין דלת. מועד מתחיל במם. כמה זה מם? 40. וו עין דלת, כמה זה וו ודלת? 10. ועין כמה? 70. כמה עין? 70. 70.
101 80. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מוציא 40 על החג, אני אתן לך 80. אומר, אבל בתנאי שעשה כן לשם שמיים. אז כל יגיד לכבוד שבת ויום טוב. כל מה שהוא קונה. נכון, רמי? תגיד להם, לכבוד שבת ויום טוב. כל הקונים שבאים לחנות, לכבוד שבת ויום טוב. תפתח את החנות, תגיד לכבוד שבת ויום טוב. תכנס, תגיד לכבוד שבת ויום טוב. תכנס הביתה, אתה הולך לקנות, לא משנה מה. סירים, בגדים, חפצים, מאכלים, אני יודע מה, קישוטים, תגיד לכבוד שבת יום טוב. מדליק את האור לכבוד לפני שבת, תגיד לכבוד שבת יום טוב. כי נבראים מלאכים מהדיבור שלך. שאלו חכם אחד אשכנזי ברדיו, לא יודע, התחל גמגם. אתה לא יודע, אל תעלה לרדיו. השאלה כתב, כתב השאלה. שאדם שאומר לכבוד שבת, אז באותה שעה נבראים מלאכים מהדיבור שלו והם מברכים אותו. ועולים למעלה ומספרים בשבחו של האיש הזה. אכן גם ירגיל את הילדים שכל דבר שיעשו, גם שוטפים את הרצפה, מנגבים, מעורכים את השולחן, מקשטים אותו לכבוד שבת ויום טוב. כל דבר שעושה. הוא חייב להגיד בפה או גם... בפה, שהמלאכים ישמעו ויעלו להעיד. אז אם כן, לכן אמר זכרו תורת משה עבדי, זה שבת קודש, שנה יוצא לנו פסח בשבת, ליל שבת. בביציאת מצרים זה היה ביום חמישי, ככה הגמרא אומרת, היה ביום חמישי. ואז יוד בניסן, 10 בניסן היה כמה לחודש, היה בשבת יצא, שבת שלפניכם. ויקחו לכם בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש לבית אבות צל הבית. זה מקביל לחודש תשרי, החודש הזה ניסן. נכון, רמי? מה אתה עושה לי ככה? מה יעשה לי חוד אתמול? צוחק? אני יודע איפה היית. הלכת לסדר את הקואליציה. זו העבודה שלו, האיראני. בקיצור, יש לי שני נציגים איראנים פה, זה בסדר, אני מסודר. יבוא השלישי ויחזיר ביניהם. כן, בקיצור, אז... היה, אז אומר וקדש, איפה הייתי עדי? כל דבר שיגיד לכבוד שבת קודם. כל דבר יאמר לכבוד שבת. ואחרי זה איפה היינו? נו, המשכנו הלאה, טוב. אמרת לו מראש שבת יוצא... אז יכין האדם את עצמו. וניסן. אז אם ככה בואו נדבר על ליל הסדר, לאט לאט. את ההלכות של ליל הסדר. אז ליל הסדר... אדם יזהר קודם כל ביום שישי. יום שישי, בלילה שלפני כן ביום חמישי בערב, שבוע הבא עלינו לטובה, יעשה בדיקת חמץ, יתפלל ערבית בזמן, מיד עם שקיעת החמה. ואם לא אמר שמע ישראל בזמן, יאמר אותו אחר כך פעם שנייה. ואחר כך כתב הגאון הבן איש חי, וזה עוד מובא אצל הראשונים גם, שנוהגים ליטול ידיים בלי ברכה בכלי, נטילת ידיים, שום טהרה וקדושה. כיוון שההוא, השר של פוטין וביידן, כל הג'מאעה האלה, הוא מקנה בנו על שאנחנו מבערים את החמץ. יכין האדם צלחת, עם סכין ומעט מלח ישים בתוכה. נהגים לשים גם חתיכת לחם עטופה בנייר. ויאמרת לשם ייחוד, יש בהגדה של פסח שלנו לשם ייחוד, ואחריה יאמר, יעמוד ויברך, שקידשנו ומצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. מה זה ביעור חמץ? ביעור שאני אוסף אותו, מלקט אותו מכל המקומות שהוא
נשאר שם למקום אחד. זה יקרה שאני מבאר את החמץ. לא דווקא שריפה. זה קודם, הכנה. הכנה לשריפה, אז זה תחילת המצווה. לכן יש שם ברכה. אז, ואני אוסף את זה, אחרי שגמרת ואתה מסתובב את כל הבית, בודק, לא צריך לבדוק כל מגירה וכל זה. אם ניקו ואתה יודע שאין שם חמץ, אין בעיה. רק מה, לפעמים ילדים מחביאים. ופלה פה, שוקולד שם, אני יודע מה, יש כל מיני. אז זה רק תשים עין, שלא יהיה בטעות שחמץ באיזה מקום. ויש אפילו בחור של הדלת, זאת אומרת, למטה. אתה בודק ורואה שלא יישאר שם פירורי חמץ. שיהיה חמץ נקי הבית. אמנם מהתורה, דווקא אם נשאר כזית במקום אחד, 30 גרם, דבר שהוא, זה רק אם שכח איזו חפיסה שם, של בייגלי או זה. אבל בכל זאת, מדרבנן, אפילו בכל שהוא, אנחנו רוצים להיזהר, שלא יהיה חמץ. ואז אוסף את כל החמץ, ואחרי שגמרת לאסוף את החמץ, תעמוד ותאמר שלוש פעמים. בארמית ולא בלשון הקודש. אבל כדאי להבין מה הוא אומר. קל חמירה, לא כל חמירה. יש הרבה טועים ואומרים כל חמירה. זה גם הרבנים שלנו למדו אצל אשכנזים, הם עצם הקמץ, זה נהיה חולם. והיה חלום והנה סולם. קל חמירה, קל זה הכל, כמו קל נדרה. בארמית זה קול. קל חמירה, חמירה, לכן לא מועיל רק המילה חמירה, כי חמירה כולל חמץ ושעור. כי התורה אמרה, כל מחמצת לא תאכלו, שעור לא יימצא בבתיכם. הזהירה התורה גם החמץ, גם השעור. חמץ זה בייגלה, חמץ זה כל לחם. זה כל דבר שהוא חמץ. שעור זה השמרים שהיו עושים את זה מהעיסה של אתמול. היו משאירים חתיכה, זה נקרא שעור. ואותה היו שמים בעיסה והיא מציסה את העיסה והעיסה תופחת. אז זה קל חמירה. חמירה כולל גם חמץ, גם שעור. דייקה ברשותי. שנמצא אצלי, וזה לא רק בבית, זה בחנות, במשרד, בכל מקום שהוא רשות שלך. דלה חזיתה, ודלה ביארתי, שלא ראיתי, ולא ביארתי, לבטיל ולהווה הפקר כעפרה דהרה. צריך לומר את המילה הפקר, כי יש מחלוקת הפוסקים, צריך לומר הפקר או לא. לבטיל ולהווה הפקר כעפרה דהרה. וחזור על זה שלוש פעמים לחזק את הדבר. אחר כך יש תפילה שמתפלל אותה, ויש שם לאכול, כי אסור לאכול לפני בדיקת חמץ. אחרי בדיקת חמץ יכול לאכול, אבל כל חמץ יהיה בפינה מסוימת, לא יהיה מפוזר עלי ואנה. אני יכול, למשל, לדוגמה, אדם שיש לו כמה חדרים, וכמה סוגי חמץ, והחמץ נמצא, חלק נמצא פה וחלק נמצא שם, גם זה אפשרי, אבל בתנאי שהחמץ יהיה סגור באותו ארון ולא לשכוח למכור חמץ ולא לחכות את היום האחרון. אני היה לי יהודי אחד קבוע, כל שנה, קבוע, מצלצל אליי בשלוש אחר הצהריים, כבוד הרב, שכחתי למכור את החמץ, כל שנה. והייתי מזהיר אותו לפני כן, אתה עוזר מכניס, אני אמכור, מצלצל, כל פעם. במחלה הזה. אז זה האדם יצהר למכור את החמץ כבר מהיום אפילו. וזה די, יהיה במנוחה. מאז נפקה מינה שהוא לא יצטרך לסוף את זה, מה שהוא ימצא אחר כך. וגם לא יעבור בבל יראה ובל ימצא. אז הוא מחר לגוי, גם אם מצא את החמץ ושכחת בבית באיזה מקום. כיוון שמחרת אותו לגוי, זה שייך לגוי ולא לך. זה החידוש. לכן אדם ידע, אם הוא מצא חמץ באמצע בבית, באמצע הפסח, הילד הלך הוציא מאיזה מגירה, מאיזה חור, מאיזה מקום, מאיזה מחסן, או מצא ברחוב, הביא.
זה לא שלך, זה של הגוי. כי אתה מכרת, שבמחירת החמץ אתה מוכר כל חמץ שברשותי. זאת אומרת שהוא שייך לי. גם מה ששלחו לי באונייה, או במטוס, או על איזה סוס, או איזה פיל להביא איתו אליי הביתה, זה אני מכרתי אותו. זה שייך לגוי, לא שייך לי. ואז אתה שקט. כי אחרת הבן אדם עובר 300 עבירות בדקה. בא לראה, בא למצוא, בא לראה, בא למצוא, בא לראה, בא למצוא, בא לראה, כל הזמן כפול 7 ימים. כולל חצות היום של יום ערב פסח. כי אני יכול למכור את החמץ עד 4 שעות שאני עוד לא שרפתי. אחרי ששרפת, גמרת עם הסיפור. אחר כך, למחרת בבוקר, אם הוא רוצה לאכול חמץ, אז יקום מוקדם, יגמור את החמץ. אנחנו הספרדים, יש לנו זמן עד 9:30. סביבות 9:00 ומשהו, קצת לפני אדם לסיים. אחרי זה, קח איתו את הלולב ואת הערבה, משנה שעברה או מלפני שנתיים, מה שהוא רוצה. יש כאלה שומרים את הלולב ואת הערבה של השנה, אז תיקח שלפני שנתיים. תאסוף אותם, עם הקרטונים והעיתונים וכל השטויות שיש, תראה איך תשרוף אותם באש. אז מצווה לשרוף באש את החמץ. תחפש מקום שזה לא מפריע לאחרים, ושם תשרוף את החמץ. אבל לא מועיל שאני אשפוך קודם נפט, או אשפוך על זה בנזין, או אני יודע מה, ואחר תשרוף, לא. קלקלת אותו. שיהיה חמץ שאני שורף אותו. ואל תשאיר חתיכות גדולות, שכאלה מביאים איתם כיכרות. והוא שם אותו, והולך. נשרף, לא נשרף, הוא שם את זה והלך. לא מועיל. צריך לפורר. וגם את הפירורים שיש לו מהלילה, יש כאלה שמים 10 פירורים, אני אומר להם לשים את כולם במקום אחד. למה? בלי סוף, בלילות, זו השאלה שכולם שואלים. מצלצל אליך באחד בלילה, כבוד הרב, אשתי שמה 10 פירורים ואני לא מוצא, מצאתי רק 4. מה עושים? כי פיזרתם בכל מיני מקומות, או תעשו רשימה, או תשים את כולם במקום אחד. אני אמרתי לרבנית כבר לפני כמה שנים, אני עייף, אין לי כוח, עשי טובה את את הפירורים כולם באותו מקום. אני לא הולך להסתובב, ואתם לא בוחנים אותי, ואתם לא, אני לא עובר ביקורת. אני כבר די. אז ככה אתה עושה, כל במקום יבוא המקומו בשלום, שלא יהיה לך בעיות בפסח. פתאום בליל הסדר יוצא איזה ילד מאיזה מקום חתיכת חמץ. מה עשינו? לפעמים גם באים ציפורים, פעם אחת היינו בבית הכנסת, לא שכח את זה. ילד. פתאום הגיע הציפור ונפל ממנה חתיכת תחם. אז קורה, זה לא שלך. בסדר, אתה מכרת, ביטלת את החמץ. עכשיו, עוד דבר, ביום, אחרי שאתה שורף את החמץ, אתה עומד מקיים מצווה מן התורה, שנאמר, אך ביום הראשון, תשביטו שאור מבתיכם. אני עומד ואומר, כאן חמירה דייקה ברשותי. לחזיתה עוד לחזיתה. בלילה אמרתי רק ללחזיתה. היום אני אומר לחזיתה ולחזיתה, שראיתי ולא ראיתי. דביארתי ולא ביארתי. לבטיל ולבאף קרקע, הפרד הרע. חוזר על זה 3 פעמים. ואתה מקיים מצווה מן התורה. כבוד הרב, האם זה שהולך לשרוף את החמץ בין... האם? אותו אחד שהולך לשרוף את החמץ, האם זה נכון, הוא חייב להביא תוך חתיכת קרש קטן, לשים באש על מנת לשרוף את החמץ שלו? מה לעשות? הוא מביא קרש, שם במדורה, שהאש תדלק שהוא מביא את החמץ שלו. לא הבנתי את השאלה שלך בכלל. יש אש, נו, ומה הוא רוצה? הוא מביא את החמץ שלו. כן. אז אומרים לו, בית הכנסת, מה? אין מה לשרוף. תביא איתך גם חתיכת קרש, קרשים קטנים, על מנת שהחמץ שלך גם יסרב מבפנים. בסדר, תשים קרש, תשים מה שתשים, אבל לא דברים שיעשנו את האזור ואת כל השכונה, ואנשים, יש אנשים מסכנים סובלים מהריאות. זה
זה לא טוב. כן. כן. אז זה עשה כך. אז זה המהודר ביותר זה שריפה. רק יש מקומות שבאמת שם צפוף, מאזור מגורים צפוף. ואתה לא יכול להדליק אש. זה יגרום עשן, זה יגרום... אז אפשר בדרך אחרת לפורר אותו. כתוב, פורר זרוע לרוח, או זרוע כל הים. הולכים, מי שים לידו, אז הוא הולך לים. אין לך ים, תשים אותו, תשפוך עליו נפט, תשפוך עליו אקונומיקה, ואחר כך תזור אותו לשירותים. זה יצאת הידי חובה. אבל תפורר, אל תשאיר חתיכות גדולות. וגם מראש, לא להשאיר חבילות, יש כאלה מביאים, וואה, שקיות של אוסם, מקרונים, מה לא, חצי מכולת הוא מביא לשם. ואז סוף הכל נשאר. עכשיו, הכי גרוע זה בלילה. ליל הסדר, כמה פעמים זה קורה? אנחנו יושבים, עושים ליל הסדר, והעשן בא, זה, פתאום הרוח מנשבת, והעשן עולה, ואתה מריח את החמץ. זה לא ככה. לכן אדם מזהר, כל לעשות כדת וכהלכה. אחרי שגמר מהחמץ, הבית מוכן לפסח. אחרי זה יום, ערב פסח, אסור לאכול. אז מה כן אוכלים? אסור לאכול חמץ, כבר, אחרי 8:30, 9:30, אמרתי, אסור לאכול חמץ. 10:30, אפילו 10:15, נגיד. סיימת את השריפה, אחרי זה אין חמץ. נקות גם את הכיסים של המכנסיים ושל המעיל ועוד. התיק, אני יודע מה, לפעמים שוכחים שם כל מיני דברים, לוקח איתו בדרך וכו', הרכב ועוד. אבל לא צריך לדקדק יותר מדי, יש כאלה חופרים מתחת הכיסא, מתחת... כתוב, עד מקום שידו מגעת, הגמרא ככה אמרה, והשאר מבטלו בליבו ודיו. אומר את הביטול, מבטל הכל, עשיתי אותו, הפרד הרעה. אחרי זה, אז מה אוכלים בצהריים? הולך למקווה, טבול לכבוד החג בשבת, ואוכל, מותר לאכול כל מיני דברים אחרים. תפוחי אדמה, ביצים, חסה, יש מחמירים לא לאכול, כיוון שזה המרור שלנו. מצה, אסור לאכול בערב פסח. מראה אומרת שזה אסור, אסור לאכול. מה מותר? מצה עשירה. כמו העוגות האלה, אני לא יודע כמה הן קשרות או קשרות, ידוע לי. קיצור, זה המצה, לא יוכל, אז לא יוכל, ייתן לילדים. כל מיני, יש ממתקים, אם אפשר, זה אפשר. תתאם, בערב פסח בפרט אפשר. ואחר כך ירגיל אותם שבפסח אין. יאכלו אורז. אכלו אורס, טוב. עדשים אפשר? איך? עדשים. אני לא יודע. דוחן. חומוס. אם זה נקי, תאכל, כן. חלב. כן. הוא מכביל אותם באורס. זה שר האורס. מה? בחור שנולד בניתוח קיסרי, הוא חייב להשתתף. בחור שנולד בניתוח קיסרי. מי? בחור שנולד בניתוח קיסרי. הוא לא בחור. מפורש במשנה, מסרת ביקורים. סליחה, מסרת בכורות. משנה שמה מפורש שאם יוצא דופן, זה אז בזמן הגמרא היה, היו קוראים את הבטן, מוצאים מהצד את התינוק. אז הוא לא נקרא בחור. בזה שאחריו שיצא באופן טבעי, גם הוא לא בכור. אפילו כי זה הראשון, הוא לא פטר רחם. הוא לא יצא בדרך טבעית. השני יצא בדרך טבעית, אבל הוא לא בכור. ככה אומרת המשנה. לכן, לא זה ולא זה, לא נקראים בכורות. כן. בקיצור, זה הסדר. עכשיו, אחרי הצהריים, שלוש שעות לפני החג נתנו ארכה לאכול עד שלוש שעות. למה ערב פסח יותר קל? ערב פסח יותר קל, שימו לב. בערב סוכות גם כן יש חובה לאכול לחם בסוכה. אבל האיסור לאכול לחם זה מחצות היום.
בערב פסח מצא השירה שיהיה מותר, זה יהיה מותר עד השעה בערך שתיים, לא, היום בשעון קיץ, שלוש וחצי, אתה יכול עדיין לאכול מצה עשירה. מה זה מצה עשירה? אני אקח את המצה של המכונה, תטביל אותה בביצה, תתגן אותה או תשים אותה בתנור, ואז השתנה הטעם של המצה, אני מברך עליה, בורא מיני מזונות, כי עדיין לא הגיע אחד. וחתום מזונות, אתה יוצא את החובה. אז אתה יכול לאכול את זה לפני, עד שעה שלוש. למה? כיוון שהאכילת המצה היא מאוחרת הלילה. כי לפני זה יש לי שתי כוסות, ויש לי את האגדה. אז אתה מעריך, עד שאני מגיע לאכול מצה, כל הטעם כדי שאוכל מצה לתיאבון. אז יש לי זמן של קרוב לשש שעות עד שמגיע זמן מצה. אבל בסוכות זה לא כך, מיד אתה יכול לעשות קידוש של לאכול. מה רצית? את המצה לשבור לחצי, שיהיה פחות מכזית, לא? המצה לשבור לחצי כדי שיהיה פחות מכזית, כי זה מה הרווחת בזה? לפי הרמב״ם, חצי מצה זה כן כזית. 15? מה? 15 זה חצי. מה הרווחת בזה? לא הבנתי. מה הבעיה? מה מברכים על מצה עשירה ב... אני לא אוכל מצה עשירה, אז כך שאני לא כל כך התעמקתי בנושא. אבל מה ההלכה במצה עשירה? אם זה 30 גרם, אז אפילו שאני אתגן אותו, זה המוציא נשאר. אם יש 30 גרם, אפילו שאתה מתגן אותו, נו? זה נשאר המוציא. מה הדין שלו? לא. מה הדין שלו? פרוסה של לחם, אני צריך לעשות חצי. מה הדין שלו? המוציא. המוצים, מתי? בערב פסח? כן. אין לי לחם עוד, זהו, זה הלחם שלי. מצה מטוגנת, כן? אם זה 30. מזונות. אם זה כזית, אתה צודק, כן. הרי גם בפסח עצמו, אם טיגנתי את המצה ואני רוצה לאכול אותה, אם יש לי כל חתיכה שיש בה כזית, צריך נטילת ידיים והמוציא. לכן מה יעשה? לא יעשה חצאים, רבעים. כי להפיע הרמב״ם ב-19 גרם זה כבר כזית. עכשיו הבעיה, מצות מכונה שלנו הם 40 גרם כל מצה. אז חצי מצה לפי הרמב״ם יש כזית. לכן לא יעשה כך. שבור אותם לרבעים. וכל רבע בפני עצמו, לא יהיו דבוקים רבעים יחד. בסדר? רגוע עכשיו? אוקיי. עכשיו, ערב פסח, מה יש לנו עוד? אחר כך יושב יקרא את ההגדה של רבי שמשון מאוסטרופולי. וטוב לקרוא את זה מיד שהסכים שריפת חמץ. זה סגולה שישלים את כל השנה בשלום, יעבור הכל כמו שצריך. יקרא אותה לאט לאט, ולא יזכיר את שמות המלאכים. אלא יאמר, אחד יקרא כך, ואחד יקרא כך, ואחד יקרא כך. ועל כולם המלאך הנקרא כך. זה הכל גימטריות, זה מספרים, אבל זה שמות של מלאכי חבלה. לא להזכיר אותם. רק אם יש לך אשכנזי, הוא יכול להזכיר, הוא מותר להם הכל. כן, אני מדבר ברצינות, זה המציאות. כן. אז, בקיצור הדברים, זה הסדר של ה... של ה... זה. אחר כך אומרים מה מסעות, שעניין, להזכיר את המסעות, כנגד שם אנה בכוח, שזה מעדה בערב פסח. כי זה הזמן שאנחנו יכולים לבטל את יצר הרע. תדעו, אין כמו היום הזה. מרגע ששרפת את החמץ, עד שאתה מסיים את ליל הסדר, זה שעות נפלאות ביותר. שזה כמה וכמה מדרגות. אני אזכיר כמה מהם, אני מקווה שלא אשכח. יש לנו אחד, שאדם מקבל נשמה חדשה בליל הסדר, שעושה את הסדר, בבת אחת על ידי הקדוש ברוך הוא בדרך נס, כך כותב רבנו ארי. והנשמה הזאת עוזרת לו
לשנה, עד שנה הבאה. הוא יכול לזכות לתורה, לתפילה, למעלות רוחניות על ידי אותה נשמה, כפי שהכין את עצמו לפני כן, בביאור החמץ, שריפתו, ובאכילת המצה וקיום המצוות של אותה לילה. והוא זוכה, כאדם נקרא עולם קטן, ככה זוהר קורא לו. גם הגאונים מדרשים, והעולם הוא אדם גדול. כל מה שיש בעולם, יש באדם. שערות, למשל רבינו הרי אומר, זה כמו באוסטרליה יש יערות, אילנות, עצי סרק, זה השערות. יש אדם צעיר הרבה, ויש צעיר פחות, ויש ממוצע. זה הכל רומז לילדים גדולים, והאור דומה לאוקיינוס. אחר כך יש עצמות, יש לב, יש כל עבר ועבר כנגד איזה מדינה, כנגד איזה עיר, כנגד איזה ארץ. והכל זה עולם שלם. ואז שים לב שאדם נוצר במאימו, לוקח לו 9 חודשים עד שהוא נשלם והוא יוצא החוצה. אחר כך לוקח לו 2 עד שהוא נהיה עצמאי קצת, הוא כבר מפסיק להרטיב, הוא הולך, מתחיל ללכת בכוחות עצמו וגם מדבר. זה נקרא מוחין דהיניקה. הם היו מוחין דקטנות של התינוק. לפני כן, כשהוא היה בבטן, מוחין דעיבור. הוא רואה הכל, יודע הכל, אבל הוא לא עצמאי. עכשיו, אחר כך, משנתיים עד גיל 9-7 שנים, הוא עולה 7 מדרגות, כל שנה מדרגה, עד שהוא מגיע לחיות בחינוך, גם הבנות, גם הבנים, גם הבנות. לבן יש לו עוד 4 שנים, עד שהוא נהיה בן 13, זה כנגד 4 בתי התפילין, שזה חוכמה, בינה ודעת כולל 2, אז זה 4, ואז הוא מקבל את האורות שלו, מקבל נשמה, ועדיין לא נשלם. מ-13 עד 20 הוא נהיה בוגר, ואז נפקא מינה הוא יכול למכור נכסי דלן ניידה, נדלן. אם למטה מגיל 20 מחר, זה לא נקרא המכירה. קנה מחר בנכסי אביו למשל, או מה, שיר לו ירושה, לא מועיל. אחרי 20, כן. ועדיין הוא לא שלם בדעת אחרי 20, עד שיגיע לגיל 40. בליל הסדר אנחנו מקבלים נשמה כמו של אדם בגיל 40, והכל בבת אחת נכנס. כל החלקים והמדרגות שמניתי, ויש עוד, אני מניתי רק את הצמתים העיקריים, הכל נכנס בבת אחת. דבר שני, בליל הסדר נפתחים שערי שמיים לתפילה, כמו שכתוב פרקי דרבי אליעזר. הוא אומר, יצחק אבינו אומר לעשיו, הלילה הזה תלה ברכה בעולם, והלילה הזה יש שעת רצון, ויש, הוא מתאר לו שם את כל המעלות והמדרגות. הוא מסיים, והברכה מתקבלת מפי המברכים. לכן נוהגים באותה לילה, כל אחד מברך את השני, כולם. כי הברכה מתקבלת. אני לא יודע הברכה של מי יותר, אז תקבל מכולם. אחד יברך את השני באריכות ימים, בשנות חיים, ובריאות, הצלחה, בכל מכל כל. קיצור הדברים, אז זה עוד דבר אחד שיש לנו בליל הסדר. דבר נוסף, רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר שהתורה הזהירה אותנו, 7 ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם. הזהירה אותנו התורה 7 ימים בל יראה ובל ימצא חמץ. חמץ זה היצר הרע. אתה מבאר אותו ממך, אומר רבי שמעון בר יוחאי. מי ששומר את 7 הימים האלה ולא יאכל חמץ, אפילו בכל שהוא, זה רבי שמעון בר יוחאי, לא רבנו ארי, שרבה כתבו את זה בשם ארי, אבל מחילה מכבודם,
לא למדו זוהר. בזוהר זה כתוב בפירוש של רבי שמעון בפרשת כי תצא. שם רבי שמעון אומר שמי שנזהר בחמץ בכל שהוא, זאת אומרת הוא לא יוכל אפילו תבלין שיש בו איזה חשש. למשל יש כאלה היום אוכלים כמון, ומושכים, אומר מה הבעיה? לפעמים יש רבנים גם שמזלזלים, אומרים מה הבעיה? מה זה מה הבעיה? בכמון, הכמון מעורב עם שעורה, כי הכמון והשעורה הם דומים, הם גם צומחים יחד. בתוך הכמון יש שעורים. איך אתה לוקח על עצמך שאדם יאכל בפסח חמץ? ולא צריך לאכול כזית, אלא חמץ בפסח במשהו. ברגע שהתערב לו, נגיד שק אורז ובישל, בסיר ענק, והיה שם חיטה אחת, אכסרה את הכל. בשל יחד הכל נאסר, אני זורק את הכל. זה לא כמו בשר בחלב שבטל ב-60. זה לא כמו בצהריים של ערב פסח, שאם יתבשל חמץ, והיה פי 60 זה יתבטל. אבל בפסח עצמו, חזר והתחמם על האש, היה חמין שם, ובחמין היה חיטה אחת, הכל הלך. הסיר נאסר, הכל נאסר. אז לכן, אדם מזה לא ייכנס לכל מיני בעיות כאלה ודומיהם. אז הכי הבעיה זה התבלינים. לשמור. אז לקנות או פפריקה, שזה יותר, אתה יודע, זה מן הצומח, ואין שם הרבה בעיות. או פלפל שחור, גם צריך להיזהר, לקחת רק פלפל שחור של השגחה טובה, גרוס וכדומה, וכן קינמון, זה מגיע, אז אתה יודע שזה אורגינל בא מהודו, מהמקומות של הודו וכדומה, סינגפור וכו', לא משנה, כולם אותו, היי נוח. אז אלה הדברים האלה, אבל דברים אחרים מזהר האדם. כשהרב אומר השגחה טובה, הרב יכול להגיד שם של בן אדם שאני יכול להגיד? לא, אנחנו לא סומכים. היום אני לא מאמין לאף אחד. כן. אז בקיצור, תיקח, תקנה, יש איזה... כי נמון מקלות תיקח, מה הבעיה? כן. החטיפים שרשום עליהם קשר לפסח אפשר... מי? חטיפים שיש בסוג השם... חטיפים, הכל זה רק כסף. אין כשרות ואין כלום. אתה מכיר את הסיפור עם רבי נתן אייפשיץ, שהיה אחד באצל הרב חידה באיטליה. חייב אותו לתת לו כשרות. לא רוצה, אמר לו לא. הוא ידע מה היה, הוא היה מוכר חלב. והוא היה ידוע שעושה את הגבינה שלו עם חמץ. עם לחם שמוחמץ, והיה שם את זה, עושה גבינה. היה לו שיטות. אז זה אסור. אז הוא יום אחד בא, הרב חידה היה לפני פסח, היה הרב חידה היה יושב כותב חידושים, הביא כלב, בוא תהיה ככה אמתני, קשר אותו, ואמר לו, אם אתה לא חותם לי עכשיו, אתה פה לבד, הוא ערב לו. הכלב יטרוף אותו. אז הוא אמר, בסדר, תביא את הדף. כתב שמה, זה היה אשכנזי, כתב לו, חולוב כושר לפסח. כלב קשר לפתח. אז כלב, יש הרבה כותבים בקוף, כתב וכף. אז הוא כתב בקוף. כלב. קשר, גם כן בכף, עשה את זה הפוך. בפסח, פתח, אבטף, הם אומרים צע. תביא לו את זה. צע הלך למכור את החלב. שאלו אותו, יש לך תעודה? מה כן? ממי מהרב חידה? אז תכלו, לא הבינו. אדוני, בלי אישור של הרב העיר, רב העיר, שם האשכנזי, צריך לחתום. ראי, זה הרב העיר, לא הבין מה קורה פה. מכיר את הרב חידה. איזה טעויות, מה יש פה? מיד קרא לשוטרים שלו, תפסו אותו, הכניסו אותו לתוך הקלבוש. היה שם חדר מאופל, תן לו מלכות, אמר, תגיד את האמת, מה היה פה? מה עשית לרב? אז הוא הודע,
ואז הרב הודע שהכל טרף, אסור לאכול. אז הרב חידה הציל את עצמו. היה עוד אחד פעם בא אליו, גם כן איים עליו, רוצה מכתב. אז הוא כתב לו, מה יעשה? הוא רצה לדחות אותו לאחד. כתב שמה, לסדר, גם כן היה גבינה, לסדר מותניכם חגורים כתרגומו, וכתב שתי פסים מטעם כתרגומו. ושלח את זה, אמר, ותן את זה לרב העיר שיחתום, וזה יהיה קשר. רב העיר לקח, לסדר מותניכם חגורים, זה לא עכשיו, שאנחנו קוראים כבר חומש ויקרא, הוא עדיין בחומש שמות, מותניכם חגורים, שם פרשת בו. כתרגומו, אז זה יודע, אנקלוס כותב, חרציכון ירון אסירים. חרציכון זה האבנט, יהיה קשור. אבל יש עוד פירוש למילה חרציכון, חריצי החלב, כתוב בפסוק, בנביא. חריצי החלב זה הגבינות. חרציכון ירון אסירים. אסירים זה קשורים, אבל כאן אסירים זה אסורים. סילקה אותו עד שהודע על האמת. הרי זה בא אחד, ביקש מכתב משובח שיכתוב לו שהוא גאון, שהוא צ... הוא עם הארץ. ראה אותו, לא יודע תורה. מה ייתן לו? אז כתב אדם, אני מכיר את האיש הזה וכו' וכו'. אין לי ספק שאם היה בזמן אלישע, השמן לא היה נעצר. ראה בכתב כזה, איזה יופי. הלך אצל הרב, אמר, תראה, רב חידה נתן לי מכתב. אמר, יש שוקע, אמר לו. צחק עליך, מה? מה היה שם? הרי הוא אמר לה, כלים ריקים, אל תמעיטי. והמלא תשיאי. אז היא העבירה את כל הכלים. עד שאמרו לה, אין עוד כלים ריקים, ויעמוד השמן, עמד השמן. שמן היה כל הזמן, הם מגישים אליה והיא מוצקת, ככה נביא אומר. אז עובר, אם הוא היה שם, אז יש פה עוד כלי ריק, השמן לא היה עובד. צריך חוכמה של החכם, מצילה אותו, שלא את צורך, כן. אז כך זה הסדר. קיצור הדברים, מכאן עמדנו. שאדם צריך זהירות. אז איפה היינו עכשיו בסדר? ליל הסדר, אכן אמרתי לכם, נשמה, מקבל נשמה יתרה, נשמה חדשה, לשנה החדשה. מוצאי ליל הסדר, מוצאי פסח, מוצאי שבת, השנה נעלמת. אבל יש הערה שלה. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, תספור עומר. 49 ימים. 49. סיימת לספור 49 יום, עלית 49 מדרגות, עכשיו תחכה ליום ה-50, ביום חג השבועות, יחול מוצאי שבת. אתה בא במוצאי שבת ויושב ער כל הלילה, מתחילת הלילה ועד עלות השחר. בלי להתבטל, בלי לדבר שום דבר חול, רק תורה. כל הלילה כולו מקבל את הכתר. ואז משלים את העשר ספירות. איך משלים? הרי תשים לב מה יש לנו שם. כל יום אנחנו סופרים, כמה ימים סופרים? שבוע, שבעה ימים, נכון? ושבעה שבועות. אבל הם עשר ספירות. איפה עוד שלוש? עשר לי שלוש, להסביר 110. אני קורא את התנ"ך בליל שבועות, כל פרשה יש שם שלוש פסוקים בהתחלה, שלוש בסוף. זה משלים את השלושה ספירות, שלוש ספירות, של ספירת העומר בלילה הזאת. אחר כך ילמד בהדרה רבה, ויקרא אותה, ויער, וישלים מקבל את הכתר. ואז הוא מקבל את הנשמה,
בפועל בעבודה שלך. מה שקיבלת במתנה בליל הסדר והלך וברח במוצאי שבת, אתה כעת מקבל במושלם. זה שלם. ואז הכל יהיה מקומו בשלום. וגם אמרנו שאר השמיים פתוחים, וכל הסדר כמו שצריך. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מי ששומר את השבעה ימים האלה, לא שולט לא, לא שטן ולא פגערה, ואפילו המזל מראה שהוא חס ושלום למטה, הוא יהיה למעלה. למה? שבעה ימים כנגד שבע, שבעה כוכבים. שבתאי צדק מאדים, חמה נוגה כוכב לבנה. הוא שולט עליהם. שבעה ימים. גמרת את הסיפור. ואז אל כישוף. לא ישלוט בך עין הרע, לא ישלוט בך יצר הרע, לא ישלוט בך שום אבון ושום מחבל ושום מפגע. כל השנה כולה. אז לא כדאי, תגיד לי, לוותר על הכמון? לא כדאי לוותר על כל מיני דברים אחרים? בסדר. שמנים, אתה מקנה, שמן אגוזים. שמן קלים זה לא טוב. זה מסוכן לבריאות. אז אין, היום לא הפסיקו למכור את זה. משרד הבריאות קצת הקפיד על זה. זה שמן צמחי, קוראים לזה צמחי וזה שקר. גם הצ'יפס שמוכרים לפסח, זה רשעות גדולה מצידם, שנותנים על זה הכשר. כי זה מסוכן לבריאות מספר אחת. כי זה, כל השנה הצ'יפס מתוגן בשמן חמניות או שמן קנולה. בפסח זה מתוגן בשמן דקל. וכותבים על זה שומן צמחי. והשומן צמחי זה טרנס, זה שמן שלא מתפרק בגוף. אם אדם, שאל רופא, הוא אומר, אם אדם אוכל מזה יותר מיום אחד בשנה, הוא אבוד. מאותם חס ושלום, חוץ מכם, חוץ מכם, לכל מיני מחלות. אכן, אדם מזהר. הילדים לא לתת להם כל הדברים האלה, כי זה לא מתפרק. אמר לי הרופא, למשל, העוגות המזרחיות שבוחרים היום בשוק. עוגות מזרחיות, מכיר? זה מכיל גם שמן דקלים. אומר לי, מי שאוכל את זה, עוגיה אחת, לוקח לה בגוף להתפרק 9 חודשים. השומן שלה נמצא בדם, הוא לא יוצא, עד אחרי 9 חודשים. לכן אדם מסער מאוד. זה סכנות. היום כל התעשייה של המזון היא מסוכנת. וכן, המרגרינה של פסח, זה גם כן, זה עשוי משמן דקלים. שומן צמחי קוראים לזה, ועל חשבון זה הם דוחפים לך מה שהם רוצים. כל הפיצות, הפלאפל, שמן דקלים. זה זול, זה חינם, כי הם הולכים מביאים את זה מאפריקה, שם יש דקלים בלי סוף. הם צומחים לבד. זה לאורך קו החוף, במרחק של כמה קילומטר מקו החוף. מאיפה הם צומחים? יש מים, המים המלוחים הם כבדים של הים. המים המתוקים הם יותר קלים. אז יש מאגרי מים לאורך החוף. זה דבר שהבדואים ידעו את זה. לכן הבדואים במדבר, יושבי המדבר, מה הם עושים? הולכים ליד החוף, מתרחקים 0.5 קילומטר, קילומטר, חופרים, עד שמוצאים מאגר מים. המים האלה זה מים מתוקים. ושם צומחים דקלים. לכן תראה, אתה היית פעם בנווה דקלים, בהרי עזה, לא היית. שם איזה דקלים, איזה ים כחול, אתה רואה אותו נקי, נקי לחלוטין. ומלא דקלים שם. מהדקל מוצאים את השמן שלו. וזה שמן שלא יוצא מהגוף, שמשמור. טוב, עכשיו ליל הסדר עושה את
הכוס הראשונה, כוס השנייה, מוזג אותה, ואחר כך לא יזר לכולם, רק בעל הסדר. למה? כי אחר כך יכול להישפך. אם האגדה, זה קם מפה, זה זה, אז הילד הזה צועק, הילד הוא ככה. האישה הזו קלת דעת, היא דחפה את ה... הגבר הזה לא שם לב, גס רוח, עשה את ידיע הזה. לכן, לא כדאי. רק הוא ישים את הכוס שלו במקום מוגן. יזהר, ידוע, רבי עקיבא איגר, עליו השלום, היה מכניס אורחים. אז היה מביא עניים אצלו הביתה שיוכלו בליל הסדר. שיוכלו מרצה, מרור, אין מי ייתן להם. אז היה שם עני אחד, מסכן. אשתו הכינה לכבוד הליל הסדר מפה לבנה, רקומה ורקמה ואיזה יופי. זה העני בא לשבת לקחת את הכוס, מסכן נבהל, לקח את הכוס, שמתה מידו הכוס, נשפך היין על המפה. והתכך כמו האישה נתנה צעקה. נבהלה, ראתה כל העבודה שלה הלכה לריק פתאום. אז אני מסכן קרקמו פניו. מה עשה הרב רבי עקיבא איגר? הוא עצמו דחף ברגל שלו את השולחן, גם את העין שלו שפך. ואמר, הוא אמרתי לכם, השולחן הזה עקום, למה שמתי את השולחן? רגע. במקום, עשה אותו רגע, שפך גם את הכוס שלו. כדי שאני לא יתבייש. אחר כך ככה שמח וצחק, שמח את כל ה... והעביר את כל ה... אמר לי, שתו אין דבר. זה סימן טוב, אותה שנה הייתה הצלחה. אני שנה אחת, אספר לכם, שני שנים זה היה. בא אליי אחד, בדיוק בערב סוכות, ואני עליתי לגג לבנות סוכה. אחרי זה עליתי להביא איתי בקבוק שמן, לשים את הנרות. ועם בקבוק יין. ולא יודע מה היה בידי עוד איזה משהו. ואני עולה למעלה, בדיוק בא אליי איזה בן אדם אחד, כבוד הרב, ולכן בלבל אותי, אני נתקלתי בדלת, נשבר, השמן נשפך, והיין, הכל, בקיצור, כולו רח. עכשיו העזות, צריך לנקות הכל. מסכנה, אישה עבדה, מה איפה היא יודעת? הלכתי בלי להגיד לה, הלכתי לאסוף, קראתי לאחת הילדות שעשו בעצו. ואחר כך הצערתי ברגע הראשון, אבל אחרי זה אמרתי, אין דבר. קראתי שמן אחר, היה אז שמן בבקבוקים. נשבר, מה אני אעשה? קיצור, קראתי שמן אחר וזה. ואותה שנה, ברוך השם, איזה הצלחה הייתה, איזה ברכה. וכל דבר שהיה הייתי אומר, זה השמן והיין. שאומר, איזה שמן, איזה יין. כי השמן והיין. בפסח, אמרתי לה, זה בליל סוכות, ערב סוכות, נשפך לי השמן, נשפך לי היין. ולכלך את הדלת, לכלך את... ראיתי מלוכלך ולא ידעתי מלכלך את זה, אמרתי, כן. כן, לכלך. מודה ועושה. אז זה סימן טוב. הגמרא אומרת, נשפך ינו, סימן יפה לו. אפילו הבגדים נשפך, זה טוב הרב יין הרב? אתה תהיה לשפוך בכוונה עכשיו? לא, בכוונה, לא. אל תדבר יותר מדי, לא כדאי. לא כדאי. בקיצור, זה השמן, היין, הכל בסדר, חין הכל, וגם אדם ייזהר לא לשתות יין מתוק בהתחלה, כי זה עושה בחילות. אלא ישתה יין יבש, או יקנה גם יין לבן. יהיה קצת יין לבן בהתחלה, כי הוא פחות אלים. היין האדום זה טוב עם האוכל, אחרי האוכל. או אפשר יין אדום סמוך לסעודה, אחרי ש... אנחנו נוהגים לאכול ביצה בליל הסדר, אוכלים אותה, זכר לקורבן חגיגה, כי יש מצווה לאכול שני דברים. אז יש את המרק, אני יודע מה, עוף, מה שאתה אוכל, בשר, כל אחד, מה שהוא אוהב, קציצות. ויש את המרק, אז יש את הביצה, הביצה רק נשכחת. בסעודה כולם, כל אחד יעשה פרצופים. מה אתה עושה? אז בתחילת הסדר רעבים עדיין.
אז לוקח את הביצה, מברכים עליה שהכל יהיה בדברו, ואוכלים אותה. ואומרים, זכר לקורבה חגיגה. זה הסדר. וזה סגולה גם, כתוב, דבעי רחמנה עלן, מי ועל, למה ביצה, כדי שבעי רחמנה עלן. אז זה גם כן עניין גדול. ובהגדה, ישתדל לא להאריך יותר מדי, אבל יסביר, יספר סיפורים קצת. יקרא לפני כן את המדרשים, תראו בהגדה של פסח שלנו. יקרא שם, יש הרבה מדרשים. יקרא אותם, ויספר מה היה בעשר מכות, מה היה במצרים, כל הניסים והנפלאות, ומה זה עם ישראל. ויספר הרבה בקדושת עם ישראל, על מה אנחנו צועקים על ממשלת הזדון הזו, שתיפול כבר ותבער מן העולם. על מה אנחנו צועקים? על שהם עוקרים את התורה. התחילו להרוס, שלב שלב. שלב שלב. גיור לא השאירו. תפסיקו לדבר שם. לא לדבר. גיור לא השאירו. שבת, כשרות. שבת קודש לא השאירו. כשרות לא השאירו. חמץ. שום דבר, הכל, עשו את כל הדת. ודבר דבר, תחלו לאחרים. משפחות עניות, מסכנות. מתעללים בהם. איזה. אבל הקדוש ברוך הוא, החליט זהו. הוא מחליט, הוא יודע. שלמו מעידית שבה עידית בעזרת השם. אל תדאג. זהו. אז בקיצור, כולם שותפים מדבר העבירה, אל תחשוב שיש אחד מהם צדיק, כולם רשעים, כל השותפים, כולם, בהדם מחתה תינו. בקיצור של דבר, אחרי זה, יטול ידיים, ילכו ליטול ידיים, ויודיע לכולם שיש מצוות אכילת מצה, כמה היא חשובה אכילת מצה הלילה הזאת. זה מצוות עשה מן התורה. בערב תאכלו מצות, סלל פסח, ואז אוכל את המצה, וצריך לאכול את המצה לבד, בלי שום דבר אחר איתו, כדי לטעום טעם מצה. כזית מצה, זה חייב כל אחד מן התורה, ואסור לדבר באמצע. אז מברך שתי ברכות, זה רק בלילה, יש לנו שתי ברכות. אחד המוציא לכם מן הארץ, השני שקידשה מצוותה וציוונו, על אכילת מצה. זה שתי הברכות האלה. בשאר הימים לא מוכרים על אכילת מצה, צריך להגיד לילדים, ילדים לא יודעים. מוכרים מה מוצאים. רק הלילה אנחנו מוכרים על אכילת מצה. הרב, לפני הקידוש, האישה לא צריכה להגיד עלינו עם ברכה? עכשיו מעניין את רב של נשים? כן, אז עכשיו אכילת מצה, אוכלים אכילת מצה, כולם. ובסבא, בכלסת, המצד צמול. לא צריך יותר מדי, כאלה אני יודע מה עושה, שוכב את ה... לא צריך. סבא, המצד צמול ככה, וזהו. הרי שגמר את המצה, הבא מרור. מרור די ב-19 גרם. זה עלה של חסה. כל החסות שיש היום הן כשרות. יש מתורבתות בסופרים, יש כל מיני, יש חסה בריטית, יש אמריקאית, אוקראינית לא ראיתי, יש כל מיני איזה, תקח, כן, שטוף אותם, נקטה אותם, תביא אותם בלילה, חלק לכל אחד ואחד, קצת בחרוסת. אומר רבנו ארי שבזה הופך את המיטה לחיים, למה מרור ברמינם מן ואבטף. והחרוסת, חס, שזה גמטריה חיים, ורות, זה מילוי שם עדנות. א', למד פה תיקח. ד', תיקח ממנה למד ת'. נ', תיקח ממנה ו' נ'. ת', תיקח ממנה י', א', ד', נ', י'. י', תיקח ממנה ו' ד', זה 10. ביחד יוצא גמטריה רות. 606. זה חרוסת. זה ממתק את המרור. ואפילו שהמרור הוא קצת מתוק, כתב השאלה עצמו. הוא עצמו היה אוכל חסה, לא היה אוכל את החל של האשכנזים. הוא הרבן של אשכנז.
הוא כותב שכן, זה קצת מר בהתחלה ומתוק בסוף. כי צדיקים תהילתם ביסורים וסופם שלווה. אז אם כן, אז זה אדם יוצא דבר. המשך לידה שבוע הבא. מספיק להיום. זכו לשנים רבות, נעימות יותרות.